ותעודת הבגרות הפכה להיות אמצעי הסינון הגדול ביותר של הממסד הישראלי. אנחנו לא יחידים בזה, ובכל ארץ יש את המכונת סינון שלה. בתקופה שאני למדתי באוניברסיטה, ההישג הגדול ביותר של רוב המעמד הבינוני היה תעודת הבגרות, לא אוניברסיטה. רק מאוחר יותר, בשנות ה-70, שנות ה-80, קודם כל קמו את האוניברסיטאות, והתחילו, זאת אומרת, המעמד הבינוני, בעיקר אשכנזי, הגיע ללימודים אקדמיים. עכשיו תראי, היום יש הרבה אנשים שאומרים, תעזוב, מה אתה מתעסק עם תעודת בגרות? מי צריך את זה? זה פסה, זה... זה לא נכון, זה עדיין מכשול, המכשול הגדול ביותר, שעומד בפני בני נוער שרוצים להגיע ללימודים אקדמיים. זה אמצעי סינון... עדיין, הכי גדול, הכי אפקטיבי. כשלעצמו, שוב, הוא חסר משמעות. זאת אומרת, אני לא הייתי עושה בחינה כזאת. אבל זה כלי שעדיין עומד חזק מאוד.